אנחנו בשיעור, בתרגול של סדרה חשבונית. אנחנו לוקחים שאלה ונפתור אותה בקטנה. נתוני הסדרה חשבונית עולה A1, A2, A3 וכו'. AN. וזה ממשיך גם. נתון ש-A1 כפול A4 שווה ל-A2 בחזקת 2. הראה כי העבר הראשון בסדרה החשבונית שווה להפרש הסדרה. צריך להוכיח שהעבר הראשון A1 שווה להפרש הסדרה, שווה ל-D. כללי עבודה. אני רואה דבר כזה, A4, A5, A7, אני מפרק את זה לפי נוסחת עבר כללי. נוסחת עבר כללי, AN שווה A1 ועוד N מינוס 1 כפול D. בסדר? לפני זה אני אשחרר את החזקה, זה A1 כפול, אני אציב בעצם שם, כפול. A4, אני מפרק אותו, זה A1, אבל זה סוגריים, כי זה ביטוי A1 ועוד N מינוס 1, 4 כפול 1, 3 כפול D, הפרש הסדרה. שווה ל-A2, מי זה A2? A1 ועוד 2 פחות 1, 1 כפול D. זה A2, והוא בריבוע. ממשיך. בוא נפתח סוגריים. A1 כפול A1 זה A1 בריבוע. ועוד A1 כפול 3D זה 3A1 כפול D שווה. זה פשוט יתפרק, כי אני הולך לפי הכללי העבודה האלה. A1 בריבוע, נוסחת כפל מקוצר, ועוד 2 כפול זה כפול זה. 2A1 כפול D ועוד D בריבוע. אני רואה שיש לי A1 בריבוע פה ו-A1 בריבוע פה, שניהם חיובים ולכן אפשר להשמיט אותם. יש לי פה, אין לי פה. יש לי פה שני A1D ופה 3A1D. אני מעביר את זה לצד שני, אז 3 כזה פחות 2 כזה זה 1 כזה. A1D שווה ל-D בריבוע, לחלק ל-D. A1, מותר לחלק ב-D כי D שונה מ-0. שונה מ-0, בסדר? לציין את זה. ולכן A1 שווה ל-D, מה שביקשו שאני אוכיח. את העיקרון הזה היה חשוב לי להראות לכם, אני אפילו לא הבנתי מה רוצים ממני, אני לא יודע מה רצו, תראה שזה איך מזה אני רואה. אז אם אני אסתכל על זה ואני אנסה להבין איך אני מגיע, אני אסתבך קצת בשאלה, אבל יש כללי עבודה, אני עושה אותם, איברים כאלה אני מפרק, ודברים יתפרקו לי לבד. בסדר? זה הכל, זה השיעור הקצר שלנו, אנחנו נתרגל בהמשך עוד איזה 2, 3, 4 שאלות של בגרות, נעבור, ואז 4 יחידות פטורים מהשיעורים הולכים לבגרויות. ותלמידי 5 יחידות נפתור עוד 2-3 תרגילים ותעברו לבגרויות. קורס מזורז, קורס מקוצר ולבגרות. ביי, להתראות, לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ.